אמר הרב מאיה, אתם חושבים שקיבלתם שררה עבדות? טוב. עכשיו עוד לנו. מה עכשיו רוצה? שאלה, כן, שאלה רצינית. נשמע. לגבי שמיטה. איך הגעת לשמיטה מהלכות שבת? לפני שהרב מתחיל, למה יוצאת בלגן בשיעור? נו, אז תגיד. האם מותר בתוך שביעית למכור שדה לגוי? בשביל להציל את היהודים מהעבירה? כן. כן, אפשר. כיוון אותו, ברוך השם. כיוון כן. לא תתעד. אני בחור טוב. תעשה קפה לרב. אנחנו בקפה. טוב, יאללה. כל השדות לגאות. בדרום אני יודע שמוכרים כל השדות שלהם. זה לא שייך דרום וצפון, שייך מציאות. מי שמחר יש לו אישור. מי שלא מחר אין לו אישור. צריך להראות לך אישור. אל תאמין לאף אחד. בגלל שאנחנו עוברים הרב ושבת בשיעור הקודם להתייחס לנושא של סופלה. אנחנו ראינו במקום אחר שהרב ענה תשובה שיהיה מותר להניח סופלה על הפלטה בשבת. אז רצינו להבין למה הרב מתכוון. אני הסברתי גם שבוע שעבר וגם השבוע. אני אסביר עוד פעם. יש שני סוגים של סופלה. הסופלה הנמכר בשוק היום הוא לא אפוי לגמרי. כל מה שאדם התקשה בעניין בגלל השוקולד, שממיסים אותו. על זה אין בעיה. אז היה מותר לקחת שוקולד, שתבליט שוקולד ונניח אותה... כן, כן. זה בישול אחר בישול. אבל לגבי הסופלה עצמו, כיוון שלגמרי לא נפל בסופו, התחתית שלו לא אפויה, על ידי ההנחה על גבי הפלטה זה נאפה, 3-4 דקות זה כבר נאפה, זה נקרא גמר מלאכה וזה אסור. טוב, אנחנו היום לומדים הלכות רצה והחליצנו. כמו בכל אירוע, מועד, חול המועד, ראש חודש, צריך להזכיר מעין המאורע. מה הדין אם לא הזכיר את צבע החליצנו? יש לנו הבדל בין שתי סעודות ראשונות לסעודה השלישית. בשתי הסעודות הראשונות, אם לא אמר, חוזר. בסעודה השלישית, אם לא אמר, אינו חוזר. זאת אומרת, בסעודה ראשונה ושנייה, ליל שבת, שבת בבוקר, זה נקרא סעודה ראשונה ושנייה. טעה ולא אמר את צבע החליצנו, הדין הוא שחוזר, חוזר על ברכת המזון מההתחלה. אבל בסעודה השלישית, טעה ולא אמר את צבע החליצנו, אינו חוזר. פה צריך גם להסביר מה פירוש אינו חוזר. עד ברכה רביעית אין הבדל בין סעודה ראשונה ושנייה לסעודה שלישית. איפה ההבדל? אחרי הברכה הרביעית. התחלתי כבר בברכה הרביעית ואמרתי מילת לעד, מילה אחת. כיוון שהתחלתי בברכה הרביעית, הדין הוא שאינו חוזר בסעודה השלישית. אבל בסעודה ראשונה ושנייה, אמר מילת לעד, חוזר לראש. האל עזר אותנו ואת העולם כולו בטובו, כאילו לא בירך בכלל ברכת המזון. זה ההבדל אם כך, בין הסעודה הראשונה והשנייה לסעודה השלישית, ברכה רביעית. אבל אם לפני הברכה הרביעית נזכר, פה אין שום הבדל בין השלוש סעודות. כולם דין אחד להם. מהו הדין? אמר ברוך אתה ונזכר, אמר ותבנה ירושלים, ברוך אתה, עוד לא הזכיר שם השם, נזכר. אין שום בעיה. אומר מיד רצה והחליצנו. אמר ברוך אתה השם, הזכיר כבר שם השם, מסיים למדני חוקיך, וחוזר לרצה והחליצנו. אחרי רצה והחליצנו, ותבנה ירושלים מלך במהרה בימינו, ברוך אתה השם בונה ירושלים,
ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם לעד האל אבינו מלכנו. התחיל אחרי ברוך אתה השם בונה, יסיים בונה ירושלים, אמן. ואז יש לו תקנה. בכל השלוש סעודות יש לו תקנה. מהי התקנה? אומר שם ברכה בפני עצמה. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, אשר נתן שבתות למנוחה לעמו ישראל באהבה לאות ולברית. ברוך אתה השם מקדש השבת. ואז מברך את הברכה הרביעית, לעד האל אבינו מלכנו. כל זה מפני שהוא עדיין לא התחיל בברכה הרביעית. מה יהיה הדין אם הוא התחיל בברכה הרביעית, אבל לא אמר מילת לעד? אמר ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, ונזכר, לא אמרתי רצה והחליצה. מה דינו? האם נחשב כאילו כבר התחיל בברכה הרביעית, הרי אמר ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, או כיוון שלא אמר מילת לעד, זה לא נחשב כהתחיל? יכול להמשיך אשר נתן שבתות למנוחה. בדין הזה נחלק אבי מורי על הגאון הרב בן איש חיים. רבנו יוסף חיים סובר, הואיל והתחיל בברכה הרביעית על דעת ברכת הטוב והמתים, אפילו שהוא נעצר לפני מילת לעד, אמר רק מלך העולם ונעצר, יכול היה לכאורה להמשיך אשר נתן, כיוון שנוסח הברכה נאמר על דעת הברכה הרביעית, חייב לחזור לראש בשתי הסעודות הראשונות, בסעודה הרביעית אינו חוזר לראש. סעודה שלישית אינו חוזר לראש. זו דעת רבנו יוסף חיים. אבי מורי יש לו הרבה הוכחות להוכיח שהתחלת הברכה לא הופכת את הברכה כאילו שהיא נגמרה. אני אתן לכם דוגמה קודם כל בברכות הנהנים. יש לי ביד כוס תה. הכוס תה, חשבתי, זה יין. הוא יקר, תה יקר. חשבתי יין. התכוונתי לברך עליו הגפן. אמרתי ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, על דעת לסיים בורא פרי הגפן. לו הייתי מסיים בורא פרי הגפן, לא הייתי יוצא ידי חובה, כי זה שקר. תה זה לא יין. איך אני אגיד בורא פרי הגפן? הכלל בהלכות ברכות, כל ברכה שיש לה משמעות של אמת, זה לא טעות. משמעות שאינה של אמת, זו טעות וחייב לחזור. לכן יש לנו שתי דוגמאות שהכל על הכל יצא. על הכל אם אמר בורא מיני מזונות יצא, חוץ מן המים והמלח. הנה לי שתי דוגמאות. כשהוא אמר בורא מיני מזונות על שזיף, מה הוא התכוון? הוא התכוון לאכול שזיף, אבל הוא ברך מזונות. כיוון שהוא מזין קצת, הוא לא שיקר. כל של הברכה היה על מה לחול, הברכה הזו טובה, בדיעבד יצא. אם הוא כמובן נזכר תוך כדי דיבור, אז יתקן. אמר בורא מיני מזונות, יגיד מיד שהכל, בורא פרי העץ, בורא פרי האדמה, כפי מה שצריך. אבל אם לא נזכר, אחרי ששם את הביס בפה, או מה עשית אמרת בורא מיני מזונות, בדיעבד יצא. פה מדובר על ברכה של שקר. הוא אמר בורא פרי הגפן על תה. איך התה מגיע לגפן? לא יצא ידי חובה. חייב לחזור. זה הדין קודם. עכשיו אני המברך, טעיתי, לקחתי את הכוס תה והתכוונתי לברך עליו הגפן. חבר שלי לידי לוחש שהכל, הרחתי, הבנתי, זה תה. סיימתי שהכל נהיה בדברו. אמרתי מלך העולם על דעת בורא פרי הגפן. זה לידי לחש לי באוזן, ומיד התעשתתי, תפסתי את עצמי, ובירכתי שהכל נהיה בדברו כהוגן. יצאתי ידי חובה או לא? יצאתי. כי סוף סוף
מה אמרתי בפה? אמרתי שהכל. אמרתי כהוגן. אפילו שהתחלת הברכה הייתה לא כהוגן, המחשבה הייתה על דעת בורא פרי הגפן, הולכים על פי המציאות כמה הוא אמר בפועל. הוא אמר בפועל שהכל נהיה בדברו, וזה נכון, יצא ידי חובה. אותו דבר להפך. הוא התכוון לברך שהכל נהיה בדברו. אמר מלך העולם, לחש לו חברו בורא פרי הגפן. והוא סיים כהוגן, בורא פרי הגפן. יצא. זאת אומרת, אני מבין שהפתיחה של הברכה אינה מעלה ואינה מורידה. מה הוא כיוון עד מלך העולם, זה לא משנה. אמנם לך תחילה צריך לכוון נכון על מה הוא מברך, לדעת לפני כן לברר מה הוא מברך, אבל בדיעבד יצא ידי חובה. כעת בואו נראה עוד דין בברכת המצוות. כיבדו אותי, יש לי זקן ארוך, לא? כיבדו אותי לברך עומר. את מי מכבדים? מי שיש לו זקן ארוך. נתנו לי לברך ואני עם הארץ. התחלתי לברך את הברכה על דעת לסיים היום 6 ימים לעומר. עומד לידי הגבאי פיקח, ראה שאני לא כל כך מדייק, עוד לא התחלתי. אמרתי רק אשר קידשנו על ספירת העומר, לוחש לי באוזן, היום 7 ימים. מיד סיימתי היום 7 ימים לעומר שהם שבוע אחד. אז הסיום היה כהוגן. הברכה כולה הייתה שלא כהוגן. הברכה הייתה על דעת מה? על דעת 6 ימים. אבל בסוף מה עשיתי? אמרתי נכון או לא נכון? אמרתי נכון. יצאתי ידי חובה. גם אתה יצאת ידי חובה. יעבדוך עמים. מה אני מבין מכאן? שכיוון שהברכה היא אותה ברכה, אפילו שהמחשבה הייתה אחרת, מותר, יצא ידי חובה. אותו הדבר גם כאן בברכה רביעית. הוא התחיל בברכה הרביעית, ברוך אתה השם אלוהינו מלך העולם, על דעת להמשיך לעד האל אבינו מלכנו, אבל הוא לא המשיך. הוא עצר במלך העולם. מה יקרה אם הוא ימשיך? אשר נתן שבתות למנוחה. הוא פגם במשהו? החסיר משהו? כלום. לכן, כל עוד שלא סיים לעד, זה כבר נקרא שנכנס לתוך הברכה, יכול עדיין לתקן. אמר ברוך אתה השם אלוהינו מלך העולם, ימשיך אשר נתן שבתות למנוחה לעמו ישראל, ברוך אתה השם מקדש השבת, ויצא ידי חובה וימשיך בברכה הרביעית. זו ההלכה. ההלכה למעשה, בין בשתי הסעודות הראשונות, ובין בסעודה השלישית. טעה ולא אמר לצבע החליצנו, ונזכר לפני שהתחיל בברכה הרביעית, עדיין יכול לתקן. מתי אני אומר שיש הבדל בין השתי סעודות לסעודה השלישית? אם טעה והתחיל כבר בברכה הרביעית, אמר לעד האל אבינו מלכנו, כיוון שהתחיל כבר בברכה הרביעית, הדין הוא שחוזר לראש בשתי הסעודות הראשונות, לעומת זה בסעודה השלישית אינו חוזר. גם בזה יש מחלוקת. רבנו יוסף חיים פסק שאם הוא נזכר, אם הוא מברך ברכת המזון לפני שקיעת השמש, ואז הוא נזכר שלא אמר את צבע החליצנו בברכה הרביעית, כבר הגיע לברכה הרביעית, יחזור לראש. אבל אם זה אחרי השקיעה, אחרי צאת הכוכבים, עמד לברך ברכת המזון של סעודה השלישית אחרי השקיעה, אומר רבנו יוסף חיים לא יחזור. זאת אומרת, אם יחזור או לא יחזור בסעודה השלישית, רבנו יוסף חיים תולה את זה בשעון. היה שקיעה או לא היה שקיעה? לפני השקיעה חוזר, אחרי השקיעה אינו חוזר. שוב, במחילה רבה מכבודו, זו לא ההלכה. ההלכה היא אין הבדל בין לפני השקיעה, בין אחרי השקיעה, אינו חוזר. אני חייב לגלות לכם, דעת מרן בשולחן ערוך, לא משנה אם זה לפני השקיעה או אחרי השקיעה, חוזר.
מרן לא עשה הבדל בין שתי הסעודות הראשונות לסעודה השלישית. מי שלא אמר את זה והחליצנו חוזר. אנחנו לא פוסקים כדעת מרן. לא רק שם, בכל הימים טובים מרן פוסק. מי שלא אמר יעלה ויבוא מעין המאורע של הימים טובים, מרן פסק שחוזר. אנחנו פוסקים למעשה, מי שלא אמר יעלה ויבוא בימים טובים, אינו חוזר, מלבד שתי לילות, ליל פסח וליל סוכות. לנשים רק ליל פסח, לילה אחד. כי אישה פטורה מהסוכה, מצווה שהזמן גרמה. אם היא פטורה מהסוכה, היא לא חייבת להזכיר מעין המאורע. אבל מרן סובר שבכל הימים טובים, מי שלא אמר יעלה ויבוא בסעודת הלילה או בסעודת היום, חוזר. זה נכון בשבועות, זה נכון בשמחת תורה, זה נכון בראש השנה, זה נכון בשביעי של פסח, זה נכון בכל יום טוב. מאיפה מקור המחלוקת? מאיפה זה נובע? יש לנו שני מושגים. יש מושג שנקרא חובה. יש מושג שנקרא מצווה. מה ההבדל בין מצווה לחובה? לכאורה זה אותו הדבר. הדוגמה של ליל פסח וליל סוכות היא הדוגמה. לא ניתן לצאת ידי חובה של ליל פסח בלי שיאכל כזית מצה. אין דבר כזה. מי שאוכל כזית מצה חייב ברכת המזון. איך ידעו למה הוא אכל את הכזית מצה? על ידי יעלה ויבוא. הזכיר מעין המאורע, יודעים למה הוא אכל את המצה. אם לא הזכיר מעין המאורע, למה הוא אכל את המצה? אולי כי הוא רעב? לכן מי שלא אמר יעלה ויבוא בליל פסח, לא יצא ידי חובה, חייב לחזור. אותו הדבר סוכות. למה הוא אכל בסוכה? אולי כי שם האוויר טוב? אולי כי הוא היה רעב? מי אמר שהוא בא לשם קיום המצווה? זו חובה לאכול. אם אמר יעלה ויבוא הוא הזכיר ואמר למה אכלתי בגלל המצווה, אבל אם הוא לא אמר יעלה ויבוא אין לזה אחיזה. לכן מי שלא אמר יעלה ויבוא בליל פסח ובליל סוכות, שם לא יצא ידי חובה, חייב לחזור. מה הדין ביום טוב? יש מצווה לאכול. יש מצווה לאכול פת. שתי ארוחות מצווה לאכול בכל יום טוב. לילה ויום. זה נכון, השנה שביעי של פסח חל ביום שישי. חג השבועות חל ביום ראשון. ראש השנה הבא עלינו לטובה יהיה ביום שני. חג הסוכות יום שני. שמחת תורה יום שני. זאת אומרת, מה אתם לומדים? שזה חל באמצע השבוע ואני לא חוזר כי אין לי שום חובה לאכול פת. לא בליל ראש השנה, לא ביום ראש השנה. יש לי מצווה. מצווה כן. לכן כשיש מצווה צריך להשתדל לקיים. אבל מה אני אגיד לכם? הביאו לי כל מיני בשרים, כל מיני דגים טעימים, מאכלים ממאכלים שונים ומשונים וטעימים. אמרתי, אם אני אוכל לחם, לא אוכל לאכול מהמאכלים האחרים. מה התורה אמרה? ושמחת בחגך. אני שמח במאכלים האלה, מה אתם רוצים שאני אוכל לחם? אמר את הבטן בלחם? לא רוצה לאכול פת. מה הדין? כתוב. יש מצווה לאכול פת. אבל אם הוא שמח, מצטער מהלחם, שמח במאכלים אחרים, שיוכל לבריאות מה שהוא רוצה. זה נכון בליל שבועות, זה נכון בליל ברוך הבא, ברוך הבא. הרגשתי חסר לי באוויר, הרגשתי חסר לי. זה נכון בליל ראש השנה ויום ראש השנה, אפילו שכתוב לנו בספר עזרא, לכו יאכלו משמנים ושתו ממתקים ושילחו מנותיהם לאכול כחג היום להשם. מצווה לאכול, אף על פי כן, תאכל מה שאתה אוהב. העיקר שתשמח. מה התורה אמרה? ושמחת בחגיך. אז יש מצווה לאכול פת בליל חג וביום חג, אבל לא חובה. דומה לזה גם סעודה שלישית.
יש מצווה לאכול פת בסעודה שלישית, אבל לא חובה. זאת אומרת, מרן כותב בשולחן ערוך, זה מרן, זה לא אני. אומר מרן, שבת ניתנה לעונג ולא לצער. הבן אדם הזה מסכן, אכל סעודה ראשונה פת, טוב, כל יום שישי הוא לא אכל. אכל סעודה שנייה פת, כל הלילה הוא לא אכל. היה מקום בבטן. סעודה שלישית, אחרי 3-4 שעות מהסעודה השנייה, מאיפה ימצא מקום? הוא מצטער. שבת ניתנה לעונג ולא לצער. תקיים במיני תרגימה. זאת אומרת, יש מצווה לאכול פת, אבל לא חובה. אתה יכול לצאת ידי חובה גם במאכל אחר. אחרי ההבנה הזאת, מה הבנתם עכשיו? שאם יש מצווה, אפשר לקיים את המצווה גם במאכלים בלי פת. אם אני אוכל בלי פת, מה אני מברך? או נפשות, או מעין 3, אין ברכת המזון. גם אם הוא יהיה שבע, ככל שיהיה שבע, לא מברכים ברכת המזון אם הוא לא אכל פת. אז אם אין חיוב לאכול סעודה שלישית לחם, זה רק מצווה לאכול לחם. מי שלא אמר רצה ואכליצנו, בדיעבד אינו חוזר. בדיוק כמו שפסקנו נגד מרן בכל הימים טובים, מלבד ליל פסח וליל סוכות, כך הדין גם בסעודה שלישית. אם יש רק מצווה ולא חובה, לא אמר מעין המאורע, אינו חוזר. לכן סעודה שלישית זה לא משנה אם סיים אותה, אם ברכת המזון לפני השקיעה או אחרי השקיעה. סעודה שלישית, הדין הוא כיוון שאפשר לקיים במיני תרגימה, אם לא אמר את זה ואכליצנו, אינו חוזר. בכל ההלכה הזו שהזכרתי, אין הבדל בין גבר לאישה. מקום שהגבר חוזר, האישה חוזרת. מקום שהגבר אינו חוזר, האישה אינה חוזרת. למדנו כבר בשיעורים הקודמים, 3 סעודות שבת, אין בהם הבדל בין איש לאישה. למדנו אותם מהמן. איכלוהו היום, כי שבת היום להשם. היום לא תמצאוהו בשדה. זאת אומרת ש3 סעודות למדנו אותם בין לאיש בין לאישה מהמן. מן היה יורד גם לאישה, לא רק לאיש. לכן דין האיש והאישה שווה גם לעניין ברכת המזון. ולכן אם בסעודה שלישית טעה ולא אמר את זה ואכליצנו, עד הברכה הרביעית יכול לתקן. כמו בשתי הסעודות. התחיל בברכה הרביעית לעד, בשתי הסעודות הראשונות חייב לחזור לראש, בסעודה השלישית אינו חוזר כלל ועיקר. כן. מה הבאת הספרים? יש שאלות, מה בשביל ספרים? נו, תגיד. טוב, עיניים, זה כותב פה לגבי אישה, שלא בסעודה שלישית לא תאמר שנתן שבת. זה אוי, זה אוי. תגיד, עליי יכול. טוב, אבי לא כתב כך. אבל אם כך מי אומר, אבל? הרב כותב ככה גם בהליכות עולם. אם הייתי רואה את הליכות עולם, הייתי מוצא כי אני מביא אותו. ראיתי. בסדר, קיבלתי. מקבל. תיקנו. טוב. שאלה לקבל גידוש, אפשר? סברי מרנן. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. טוב. אתה מה הבאת? טוב, זה אחד. השני מה? לא מסתדר לנו החידוש של החיים. זה משהו אחר. לא, לא, זה לגבי קידוש. זה אחר. אם הוא שותה רביעית, לא יוצא ידי חובצים. זה משהו אחר, אל תשווה, אל תשווה. חולה זה אנוס, לא דיברנו על אנוס. יש הבדל גדול בין חולה לבין מצטער. מה זה מצטער? הוא שבע, נכון? אחר סעודה שנייה, המרן כותב בשולחן ערוך. מה זה מצטער? אחר סעודה שנייה, והוא לא יכול עוד להמשיך, נכון? אז זה מרן כותב, יקיים את הסעודה השלישית במיני תרגימה, נכון? על חולה גם סעודה ראשונה.
מה אתה רוצה שיאכל ויקיא? הוא לא יכול. זה הכל, זה הנוס. לא מדברים על לאכול. למה שלא יקדש וישתה רביעית יין? יכול, מי אמר שלא? אבל הוא לא מקיים מצוות סעודה ראשונה. קידוש במקום סעודה הוא קיים. אבל סעודה ראשונה לא קיים. יפה, אז הוא צריך לקדש או לא צריך לקדש? זו השאלה. חולה שיכול לקיים קידוש ברביעית יין יקדש. בסדר, מה אתה רוצה? זה לא דיברנו על זה. דיברנו לפני כן, רק קרה לנו שאלה. לא, זה לא דיברנו. אתה עכשיו מחדש חודשים. לא, אנחנו באנו לשאול את הרב. ברכת מחדש חודשים. מה הדין אם אני מסופק אם אמרתי רצה ואכליצנו או לא? ההלכה היא, בדרך כלל, הולכים אחרי שגרת הלשון. למשל, בתוך 30 יום, עוד מעט פסח, והוא מסופק אם הוא אמר משיב הרוח או מוריד הטל, אחרי פסח. תוך 30 יום אחרי פסח. מסופק. מה הדין? אומרים בוודאי טעה ואמר משיב הרוח. הדין הוא שחוזר. הולכים לפי שגרת הלשון. מה הדין כאן? האיש הזה מסופק אם הוא אמר יצא ואכליצנו או לא. שגרת הלשון של כל השבוע לא אומרים. אז מה נגיד? שהוא ודאי לא אמר. מה הדין? חוזר או לא חוזר? של החליפה, אני אין מה חוזר. יש לי פה ספק ספקה. כל מקום שיש ספק ספקה, הדין הוא שאינו חוזר. הדוגמה השנייה שאני רוצה לתת, אישה שמסופקת גם בסעודה ראשונה וגם בסעודה שנייה. אישה שמסופקת אם אמרה רצה ואכליצנו, בוודאי שלא יהיה שונה הדין שלה מגבר. גבר לא חוזר, גם אישה. אבל אישה שבוודאי לא אמרה רצה ואכליצנו. מה דינה? הדין הוא שלא חוזר. אישה שלא אמרה רצה ואכליצנו, הדין הוא שלא חוזר. למה? כך כותב כף החיים. זה לא אני, רבנו. כף החיים. וגם משנה ברורה. שניהם מצטטים את החיי אדם שאינה חוזרת. למה? יש מחלוקת בגמרא. האם אישה חייבת בברכת המזון מן התורה או רק מדרבנן? ההלכה למעשה, מרן פסק בשולחן ערוך, אישה חייבת בברכת המזון מן התורה. ובכל זאת, לכתחילה היא לא מוציאה את בעלה ידי חובה. למה לא מוציאה את בעלה? אם היא חייבת מהתורה, אכלה ושבעה ובעלה אכל ושבעה, למה לא יכולה להוציא אותו ידי חובה? יש לזה שתי מילים בברכת המזון, שלגבר מעכב ולאישה לא מעכב. ברית ותורה. האישה אינה לא בברית ולא בתורה. אם האישה אינה לא בברית ולא בתורה, האם החיוב שלה בברכת המזון הופך להיות דרבנן או עדיין דאורייתא? הלכה למעשה, עדיין דאורייתא. כך פסק מרן. נכון שהיא לא חייבת בברית ותורה, אבל ההלכה נשארת במקומה. האישה הזו חייבת מדאורייתא בברכת המזון. נפקא מינה בדיעבד. גבר לא זוכר האם הוא ברך ברכת המזון או לא ברך. מה אומרים לו? הדין הוא שחוזר. מאוכל ושבע, דאורייתא, ספק דאורייתא לחומרה, חייב לחזור לברך. הוא לא רוצה לברך. הוא פוחד. יש שתי עצות. עצה אחת שמתאימה לכל העולם, גם לאישה. אחרי שהוא מסופק אם הוא ברך ברכת המזון או לא, הולך נוטל ידיים בלי ברכה, אוכל פרוסת לחם אחת כזית, ממה נפשך? עכשיו מברך ברכת המזון. מבקש מחבר שלו חתיכת לחם קטנה, תברך המוציא תכוון להוציא אותי. חברו ברך הוציא אותו ידי חובה, אכל את הפרוסה הזו, עכשיו ממה נפשך הוא יכול לברך. אם קודם הוא ברך, עכשיו יש לו עוד חיוב מהכזית. ואם קודם הוא לא ברך,
הוא מברך עכשיו גם על מה שאכל קודם. זו העצה הכי טובה, גם לגברים, גם לנשים, בלי שום פקפוק. יש עוד עצה, אם יש מישהו לידו שלא בברכת המזון, אומר לו, תכוון להוציא אותי. הוא שומע ומכוון מתוך הסידור, מתוך הכתב, רואה לפניו את ברכת המזון ועוקב אחריו מילה במילה. כיוון שעקב אחריו ושמע את כל הברכה מתחילה ועד סוף, יצא ידי חובה, בשמיעה יוצא. ומה עושים כשזו האישה? אני והיא הושיענה. זה מה יש. עכשיו אני מסופק והאישה ודאי לא ברכה. מה הדין? היא יכולה לברך להוציא אותי ידי חובה? כן, בדיעבד כן. זה נקרא אין ברירה. מה יותר טוב, שאני אברך מספק, או שהיא תברך ודאי ותוציא אותי ידי חובה? אני לוקח מתוך הכתב, עוקב אחרי דיבורה, שומע את כל המילים, עונה אמן על כל ברכה, היא מוציאה אותי ידי חובה. אז אני רואה שהאישה חייבת בברכת המזון מן התורה. אף על פי כן, כיוון שיש לי ספק ספקה בדאורייתא, ההלכה היא שהיא לא חוזרת. אישה שלא אמרה רצה וחליצנו, ההלכה היא שאינה חוזרת. איפה החזון עובדיה חלק ב' שלך? חשבתי למקום שלא חשוב. חזן, רואה? הוא לא סומך עליי. כן. כך פסק מורבי, שמי שלא אמר, אישה שלא אמרה רצה וחליצנו, הדין הוא שאינה חוזרת מחמת הספק ספקה בדאורייתא. תן לי. זה סעודה שלישית. זה פה, סעודות שבת. צבע החליצה. הביא את דברי המשנה ברורה והכף החיים, וההלכה למעשה, כמו שאמרנו לכם, דין האיש והאישה שווה. כל הספק ספקה הזה לא שייך כאן לעניין הזה. אישה ששכחה ולא אמרה רצה וחליצנו, דין האיש והאישה שווה. שתי הסעודות הראשונות, אם לא אמרה, חוזרת. סעודה השלישית, אם לא אמרה, אינה חוזרת, בדיוק כמו הגבר. בסדר? לא כמו כף החיים. לא כמו כף החיים. כן? לא כמו כף החיים. טוב. שאלות עכשיו. כן. כן. עכשיו יש כאן אנשים שבמוצאי שבת, זאת אומרת, מתחילים סעודה שלישית ומעריכים. מעריכים את הסעודה. כן, מצוין. כן, אז עכשיו הם צריכים להגיד רצה וחליצנו, כבר עבר שבת. התחילו בשבת. קודם כל חשוב שתדע, סעודה שלישית מותר להתחיל לאכול עד השקיעה. בדיעבד לא הספיק, כמה דקות אחרי השקיעה עוד אפשר. דווקא פת, סעודה. אבל עוגות ופירות ומשקאות ופיצוחים אסור בהחלט. זו אכילת ערי, זו אכילת קבע. עד כאן הדין העקרוני. מתי מסתיימת השבת? כשהוצאנו אותה. זה לא תלוי בשעון בלבד. זאת אומרת, הגאון הגדול הרב מזוז כתב שבסעודה השלישית שמסתיימת אחרי צאת הכוכבים, לא יאמר ביום השבת הזה. כי זה כבר לא הזה. במחילה רבה מכבודו, זה לא נכון. כי בשבילו זה שבת. האם מותר לו לעשות מלאכות? לא. נכון שלאחרים מותר לו לומר לעשות בשבילו מלאכה. תעשה לי טובה, תכיני כוס קפה, תעשה לי טובה, תלחץ על הכפתור במעלית. מותר לו לבקש מאחרים שיעשו לו מלאכה.
כי עבורם כבר יצאה שבת. אצלו אבל עדיין שבת, הוא לא הבדיל לא בתפילה ולא בכוס. איך האדם הזה יוציא את השבת? בשבילו זה נקרא שבת. מי אומר ביום השבת הזה? אני אומר. אני אומר את זה על אחרים, אני אומר על עצמי. לכן, במחילה רבה מכבודו, אין צורך לתקן. אומר ביום השבת הזה, התפלל ערבית לפני ברכת המזון. אמר בשביל לתקן את החשמל, אמר ברוך המבדיל בין קודש לחול, זה נקרא הבדלה. כאילו שעשה הבדלה בתפילה, לא יגיד רצה והחליצנו, כי לא ייתכן לעשות תרתי דסתרי. מצד אחד הוצאת אותו ואמרת שזה כבר חול, מצד שני רצה והחליצנו, זה לא הולך. אז כל מה שאמרנו לומר רצה והחליצנו, כשהוא עדיין אוחז בשבת. לא הוציא, לא בהבדלה, לא בתפילה ולא בשום עניין, מברך ברכת המזון אפילו ב10 בלילה, אומר רצה והחליצנו ביום השבת הזה. יש עוד תיקון שתיקן התלמיד של רבי מאיר, הרב אדיר עמבוצי. הוא כתב, הרחמן הוא יולכנו מהרה קוממיות בארצנו. וזו טעות. זה לא נכון. מה המחשבה שלו? אנחנו כבר נמצאים בארץ ישראל. אז יולכנו קוממיות בארצנו. שתי תשובות בדבר. דבר ראשון, כי אנחנו מתפללים על עצמנו, מתפללים על כל העולם. תראה, מסכנים היום בצרפת איך הם סובלים. ויש עוד מקומות בעולם בעוונותינו רבים יהודים נרדפים. אז מתפללים על האחים שלנו. ועוד, וכי בארץ ישראל אנחנו בסדר? אנחנו לא בגלות. איזה שנתיים עברו עלינו? לארצנו. יש לנו הרבה מה לעלות, הרבה מה לעשות. זה טעות גמורה. צריך לומר, הרחמן הוא כל מהקומיות לארצנו. לא לשנות. הנוסח של קדמוננו הוא העיקר. לגבי מגדול במוצא שבת, ומי שלא אמר, יכול לחזור. מה זה? מה זה? בסוף הזה... במוצאי שבת לא אומרים מגדול. ביום שיש בו תפילת מוסף אומרים מגדול, יום שאין בו תפילת מוסף לא אומרים מגדול. במוצא שבת בגרם. לא אומרים מגדול. אני אחזור בשבילך עוד הפעם. אני אחזור בשבילך עוד הפעם. 3 סעודות מתחילות מערבית ונגמרות בערבית. זאת אומרת, בליל שבת אתה אומר ברצה והחליצנו ואתה אומר מגדול. בשבת בבוקר אומר רצה והחליצנו ואומר מגדול. סעודה שלישית אומר רצה והחליצנו ואומר מגדול. סעודה רביעית כבר לא שייך לשבת. לא אומרים מגדול. הגאון הרב מזוז אומר כן. הגאון הרב מזוז אומר גם בחנוכה, גם בפורים. זה דעת הגאון הרב מזוז. לא, אבי לא אומר. אומר הכל תלוי בתפילת מוסף. זה 2 פסוקים. בתהילים כתוב מגדיל ישועות מלכות. בשמואל כתוב מגדול ישועות מלכות. מגדול זה לשון גדולה. מתי מתגדל שמו של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא? כשהוספנו תפילה. כשאמרנו גם תפילת מוסף. לכן ביום שיש מוסף אומרים מגדול. אם אין מוסף אומרים מגדיל. בזה אם טעית מעלש. טוב, די. מה עוד? אין עוד שאלות? אני ממשיך. אז מה קורה בראש חודש? גם אומרים מגדול. ודאי. ראש חודש, חול המועד. כל יום שיש בו מוסף אומרים מגדול. פשוט. על זה אין ספק. כל השאלה הייתה על מוצאי שבת. והוא צודק בהרבה סידורים, כולל גם יחווה דעת. כתוב שם במוצאי שבת ומה מגדול. וזה טעות, מה נעשה? יש עוד כמה טעויות קטנות בסידור יחווה דעת, אבל לא נורא. מי שעושה כך, לא קרה כלום. מה נעשה להם? כן. אדם שהוא מרבה בסעודות שבת, וביום השעה אחת יש לו עינוי, יש לו הפכות והרבה צער במעיים. יכול להפריד בכמר בסעודה? העיקר שיאכל כזית. המינימום לקיום מצוות סעודת שבת זה כזית. מי שיכול לאכול כבד צרפת, תבוא עליו ברכה. אבל לכתחילה מועיל כזית
יוצא בזה ידי חובה. אבל בלי ברכת הנטילה, נכון הרב? אם יודע מראש שיאכל רק כזית, נוטל בלי ברכה. בדרך כלל אוכלים כביצה. בדרך כלל. החלה, הטעימה, הלחם של שבת יש בו טעם מיוחד. בדרך כלל אוכלים כביצה. אבל אם הוא יודע מראש, לקח במשקל, ראה 30 גרם סוף, יודע שרק את זה הוא אוכל, נוטל ידיים בלי ברכה. כן. לגבי מזגן שדולק על שעון שבת. איך הגעת לזה עכשיו? יש לו שאלה. כן, אפשר. מותר. טוב. משכו אותנו, משך. טוב. אני עובר היום לדיני תפילות השבת. דיברנו שבליל שבת סדר התפילה אחרי עלינו לשבח של מנחה מיד מקבלים שבת. יש קהילות שמתפללים מוקדם, הרבה זמן מבעוד יום. עבורם התקינו 6 מזמורים. כולם מקבילים ל6 ימי השבוע. מלכון לרננה עד מזמור לתודה. אלו כולם מקבילים ל6 ימי השבוע. אחרי מזמור לתודה מתחילים את המזמור שנוגע לשבת, שהוא המזמור של קבלת התורה. אבו להשם בעיני אלים. אחרי כן, לך דודי זה הפיוט, זה מנהג. אחריו אנחנו נוהגים לומר במדליקים. יש נוהגים מיד לחבר מזמור של יום השבת, ואחרי הקדיש על ישראל חוזרים עוד הפעם לומר מזמור של יום השבת. כך נהגו בצפת, כך נהגו בעוד קהילות, אומרים פעמיים את מזמור של יום השבת. בין כך ובין כך, את מזמור שיר ליום השבת להשתדל תמיד לומר לפני תפילת ערבית, כדי שלחזן תהיה סיבה לומר קדיש. אם לא, החזן לא יכול לומר קדיש. תראו מה הסדר. האדם הזה אמר את קבלת שבת, כולל מזמור שיר ליום השבת. אחרי כן אמרו במה מדליקים, אחרי כן קדיש על ישראל. עכשיו, איזה סיבה יש לחזן לומר חצי קדיש? לא אמרנו כלום. קדיש אחרי קדיש זה לבטלה. אסור להרבות בקדישים. אבל אלה שנהגו לומר את מזמור שיר ליום השבת אחרי במדליקים, אז יש להם מזמור. על המזמור הזה החזן אומר חצי קדיש. אנחנו נוהגים, הנהגנו בכמה בתי כנסת שלנו, דרשה של החכם בליל שבת. ברוך השם, היום בהרבה בתי כנסת מחפשים חכם שידרוש להם. המקום של הדרשה, כבוד הרב, איפה? אחרי החמין. דרשה של ליל שבת, אחרי החמין. ומערבין ותום, הנה את החמין. ואז דורש את הדרשה, והקהל אומרים את הקדיש אחרי אמר רבי אלעזר, קדיש על ישראל, ואחרי כן מזמור של יום השבת והחצי קדיש. למה? כי פעמים הרבה דורשים אחרי המזמור של יום השבת, והקהל רוצים קדיש על ישראל שעליו יהיה אפשר לומר לכל היתומים ואלה שצריכים, ובא החזן לומר קדיש בניגון, כבר הלך עליו הפסיד. זו ההנהגה הטובה. אחרי החמין זה גם טעים הדרשה. כן. זה דרך של דרשה. אבל הסדר של התפילה בערבית, כולנו יודעים, התפילה היא דומה ליום חול באופן מלא. מלבד ברכת השכיבנו, למדנו כבר את ההלכות האלה, ששם אנחנו משנים, כיוון שבליל שבת לא זקוקים לשמירה. לכן, והגן בעדנו ופרוס עלינו ועד ירושלים ירח סוכת שלום. זהו. לא אומרים והסר מעלינו מכת אויב דבר חרב, כל זה לא צריך, כי השבת שומרת. ולכן מיד אחרי הפורס וכמובן כל הזמן ירושלים אמן, ושמרו בני ישראל את השבת. השבת שומרת על מי ששומר עליה. שבת בבוקר יש לנו הרבה תוספות. קודם כל יש מזמורים
השמיים מספרים כבוד אל, עד הודו להשם כי טוב כי לעולם חסדו. כל המזמורים האלה, תעקבו אחריהם, נוגעים ליסוד הבריאה, יסוד העולם. כל המזמורים. וכיוון שהשבת השלימה את הבריאה, אנחנו נוהגים לומר את המזמורים האלה בשבת, מלבד מזמור אחד. מזמור של ההצלה מכל מיני פורענויות. יושב בסתר עליון. שכיוון שהשבת מצילה מכל הפורענויות, מזכירים אותה כדי לסלק מעלינו חרון אף של אומות העולם. זה המזמור היחיד, יושב בסתר. והוא נגרר אחרי תפילה למשה, כיוון שהתחלנו תפילה למשה, ממשיכים גם את המזמור הזה, שהוא להינצל מכל מיני פורענויות. יש לנו בכל זאת פרק אחד שהוא לא נוגע. הללויה, אודה השם, הללויה, הללויה, שם כל עבדי השם, הללויה לפני הודו, זה עדיין נוגע ליציאת מצרים, עדיין נוגע לעם ישראל בבריאת העולם. אבל הודו לא שייך. הודו להשם כי טוב כי לעולם חסדו. נכון, בתוך זה כתוב לעוד מלך הבשן, לכל כנען. בסדר, יש גאולת ישראל. אבל מה הקשר? לנו צריך שנדע כלל מאוד חשוב. אם לא בריתי יומם ולילה חוקות שמיים בארץ לא שם. הבריאה כולה תלויה על לימוד תורה. אם יש לימוד תורה, העולם קיים. אם אין לימוד תורה, חלילה וחס העולם מתבטל, נמחק. תקשו עליי קושיה. מבריאת העולם ועד מתן תורה. איך העולם מתקיים? נכון ידעו, נכון למדו, אבל לא קיימו. לא היו חייבים. עשו את זה בהתנדבות. אז איך בכל זאת העולם מתקיים? בואו תספרו ביחד איתי. 10 דורות מאדם ועד נוח. 10 דורות מנוח ועד אברהם. כמה זה ביחד? 20. יופי. יצחק, יעקב, לוי, יצהר, עמרם, משה. 6, נכון? כמה ביחד? 26. כמה פסוקים יש בהודו? 26. חסד העמיד הקדוש ברוך הוא בעולם לפנים משורת הדין. העמיד הקדוש ברוך הוא את הבריאה לפנים משורת הדין, כי ידע שהעתידים ישראל לקבל תורה. התאפק, שמר את הזמן עד שישראל קיבלו את התורה. זאת אומרת שגם המזמור הזה עדיין עוסק בבריאת העולם. אלה המזמורים ששייכים לפני. עד כאן ברוך שאמר. עכשיו, מי ברוך שאמר? תדעו לכם רבותיי כלל מאוד חשוב. מי ברוך שאמר עד אחרי תפילת לחש, אי אפשר לדבר בשום דבר. אם זה מאיר הגבאי ואם זה החכם שלנו הגדול, לא יעזור לאף אחד, אסור לדבר. רומז, כותב, אבל לדבר אף מילה. פיקוח נפש, משהו אחר. אבל אם סיבה ככה שאפשר להסתדר, צריך להיזהר מאוד לא לדבר. למה? ברוך שאמר והשתבח, זו ברכה ראשונה ואחרונה, שאחרי הלל. הלל? איפה יש פה הלל? אומרת הגמרא, יהא חלקי מגומרי הלל בכל יום. בבקשה הגמרא, והרי כל מי שאומר הלל בכל יום טיפח רוחו, שהופך את ההלל להיות שיר שיכורים, מזלזל, מחלק את הגמרא. כאן בהלל הגדול, הללויה לעבדי השם, וכאן בהללויות שנאמרים בסוף ספר תהילים. זה גם נקרא הלל. יהא חלקי מגומרי הלל בכל יום. הוא מגיע בזמן לתפילה, מספיק לומר את כל ההללויות, יהא חלקי, הוא אומר הלל בכל יום, אשרה ואשרה. זאת אומרת, שמי ברוך שאמר, ועד השתבח, זו ברכה ראשונה לפני ההלל, וברכה אחרונה אחרי ההלל. אלה ברכות שצמודות, סמוכות זו לזו.
מה אנחנו אומרים אחרי שתי ברכות הסמוכות זו לזו? אמן. מלך אל חי העולמים, אמן. מתי התחילו לומר אחרי ההללויות ויברך דוד? הרבה אחרי הגאונים. מתי הכניסו את ויושע, שירת הים, לפני השתבח? הרבה אחרי הגאונים. הגאונים כותבים מיד אחרי הללויה, הללויה בקודשו, הללויה, נשתבח שמרה לעד מלכנו. זהו, אין יותר. התחילו בזמן הגאונים לומר את ויברך דוד, אבל מתי? אחרי השתבח. סיימנו מלך אל חי העולמים, אמן, ואז היו אומרים ויברך דוד. אותו הדבר, שירת הים. קודם היו אומרים את זה אחרי השתבח. התחילו כבר לומר את ויברך דוד לפני השתבח, אבל את שירת הים עדיין היו אומרים אחרי השתבח. בתקופתו של הריף, וכבר בזמנו של הרי מיגש, ועוד כמה מהראשונים שקדמו להרמב"ם, כבר הם מזכירים שהכניסו גם את אלה שני הדברים בתוך הזמירות, כיוון שעניינם שבח והודעה לבורא עולם, כיוון שעניינם הודעה לקדוש ברוך הוא על הניסים והנפלאות שהוא עושה עמנו בכל יום ויום, מזכירים גם את יציאת מצרים, מודים לקדוש ברוך הוא על ניסיו שבכל יום עמנו. זה הסבר מה קרה לנו היום שאנחנו מוסיפים את ויברך דוד ושירת הים. תבינו מכאן, נשמת כל חי לא היו אומרים. בשבת נשמת כל חי, מה פתאום? אל תטעו לחשוב שהנוסח של נשמת כל חי זה נוסח חדש. לא, זה לא נוסח חדש. הגמרא במסכת פסחים מביאה שהשיר הגדול זה נשמת כל חי. שהיו מקריבים את קורבן הפסח ביחד עם קורבן החגיגה, היו שרים את השיר הגדול, אומרים עליו שיר גדול על הקורבן. מה זה השיר הגדול? אומר רש"י נשמת כל חי. אז היה להם נשמת כל חי. אם כך, אני לומד מכאן שהנשמת היה קיים, אבל לא היו אומרים את זה בתפילה. כיוון שחרב בית שני, כבר הפסיקו לומר את הנוסח הזה, שילבו אותו בתוך התפילה רק בשבת. אחרי השתבח, היו אומרים נשמת כל חי, ובלבד לא להפסיק בין ברוך שאמר להשתבח. באו קדמוננו שוב לפני הרמב"ם, כמה פוסקים שלפניו, מעידים שהתחילו לומר נשמת כל חי לפני השתבח. וכיוון שכל עניינו של נשמת כל חי זה ענייני יציאת מצרים, ואילו פנו מלא שהיה קיים זה עניין יציאת מצרים, ואחרי שירת הים שעניינה יציאת מצרים, כמה זה מתאים השילוב הזה מיד אחרי שירת הים לומר נשמת כל חי. לכן בשבת בבוקר אומרים נשמת כל חי. השאלה היא האם זה חשוב או לא חשוב. מה פירוש חשוב? צריך לבוא בזמן, אז בוודאי זה חשוב. אבל מדובר על מי שבטעות מסכן לא שם לב לשעון, היה מזג אוויר, לא יודע מה, אחר. ואין לו איפה להתפלל אם לא שם. זה המקום שהוא רגיל, הוא לא יכול ללכת מקום אחר. מה יעשה? בואו נראה מה הדין ביום חול. אני נמצא ביום חול מאוחר. באתי לבית הכנסת בהשתבח. באתי לבית הכנסת, התחילו יוצר. אני יודע בעצמי, אני מתפלל לאט. לא אספיק להשיג את החזן לעמידה, אבל לפחות לחזרה. שהמתפלל עם החזן בחזרה נחשב לו כתפילה בציבור. לפחות חזרה. מה אני צריך לעשות? אני חייב לדלג. איך אני מדלג? יש כמה אפשרויות לדילוג. מחילה, כהן גדול. מחילה. כבודו דואג לנו, תודה רבה. איך אני מדלג? יש לי כמה סדרות של דילוגים. ברוך שאמר, השתבח, אי אפשר לומר אותם אחרי העמידה.
נתקנו דווקא לפני העמידה. נתקנו דווקא לפני ברכות קריאת שמע. אם לא אמר ברכות קריאת שמע, כגון שעברה שעה רביעית, גם לא יאמר את ברוך שמה וישתבח. הם קשורים זה בזה. זאת אומרת, כדי לא להפסיד את ברוך שמה וישתבח, אומרים לו יש לך כמה אפשרויות. האפשרות הטובה ביותר, ברוך שאמר, אשרי יושבי ביתך עד כל הנשמה תהלליה, ומיד ישתבח. הוא לא יספיק. הוא מכיר את עצמו. הלשון שלו איטית. מה עושים? מדלג. אשרי יושבי ביתך, הללויה, הללו את השם מן השמיים, הללויה, הללו אל בקודשו. גם זה הרבה. מדלג על הללויה, הללו את השם מן השמיים. אשרי יושבי ביתך, הללויה, הללו אל בקודשו, וישתבח. גם זה הרבה. מספיק אשרי יושבי ביתך. בלי אשרי יושבי ביתך אי אפשר. ברוך שאמר, אשרי וישתבח. אם פוחד שזה לא יספיק לו, שיתחיל יוצר. מה אם ברוך שאמר וישתבח? הפסיד. הלך עליו, מה יכול לעשות? אבל ברוך שאמר וישתבח, אי אפשר לברך אותם אחרי תפילת העמידה. אני באתי קצת יותר מוקדם. הגעתי באמצע שירת הים. והלשון שלי קצת יותר זריזה. אם אני אומר את כל הקטעים של הזמירות ואדלג על ויברך דוד ושירת הים, אני אספיק להדליק את הקצב. מה הדין? ידלג על ויברך דוד ושירת הים. לא ידלג על יהי כבוד, על מזמור לתודה, לא ידלג בתוך הזמירות כדי להספיק את ויברך דוד ושירת הים, כי אין תקנה מאוחרת יותר. עכשיו יום שבת, השאלה נשאלת מי שבא מאוחר, יש לפניו ברירה, או לדלג בזמירות ולומר נשמת, או לומר את כל הזמירות ולדלג על נשמת. מה אתם אומרים? לדלג על נשמת. כמה מהפוסקים האחרונים כתבו לדלג בזמירות ולומר את הנשמת. ולמה? כי זה שיר שבח מיוחד לשבת, דבר בעיתו מה טוב. הלכה לא ככה. הלכה היא לדלג על נשמת, ובלבד שישלים את הזמירות כהוגן בתחילה ועצוב. זה בדיעבד כמובן. אדם חכם עיניו בראשו, מגיע בזמן לתפילה, לא עוזב את המקום לפני שסיים את התפילה כמו שצריך, עלינו לשבח. יש כאלה לצערנו, ועלינו לשבח נותן נגיחה בורח, מפסידים את הקדישה אחרי מזמור של יום השבת. חבל, תפילה מושלמת. מתחילים ב7, הוא מגיע ב7, 7:05, לכל היותר. יכול בקצב שלו להשיג, להתפלל כמו כולם, לא לדלג. הדילוג הוא דבר מאוד מאוד לא נכון. ואחרי שכל אחד קיבל על עצמו להגיע בזמן, קרה מקרה פעם. על המקרה הזה כעת דיברנו, שבדיעבד, אם יש לפניו ברירה, או לדלג בזמירות, או לדלג נשמת, עדיף יותר לדלג את נשמת, מאשר לדלג בזמירות, כדי לומר את כל הנוסח כמו ביום חול, ואחרי התפילת העמידה, אחרי החזרה, בזמן שעושים מחירות, יאמר את הנשמת. בתוך הנוסח של נשמת, לפי הדקדוק בלשון העברית, היינו צריכים לומר ואילו פינו מלא שירה חיים. אבל המילים האלה לא ברורות מספיק. ואדם שמשורר צריך לומר מילים ברורות. לכן יאמר ואילו פינו מלא שירה קיים. אגב, הרבה טועים בקדיש ואומרים חירעותה, וזה לא נכון. צריך לומר קירעותה. כף הדמיון, זה לא כף המילה. אם זה היה כף של המילה, הייתי אומר חירעותה, אבל כרצונו. בעלמא דיברה קירעותה, כרצונו של בורא עולם.
לכן אומרים קירעותה ולא חירעותה. לצערנו טועים בזה. אותו דבר גם כאן, ואילו פינו מלא שירה קיים. בסידורים הישנים היה כתוב את הנוסח של רבנו יוסף חיים. הן הם יודו ויברכו וישבחו ויפארו וישוררו. רבנו יוסף חיים אומר, יש 5 בחינות, כנגדם 5 התבטאויות. הן הם יודו ויברכו וישבחו ויפארו וישוררו. זה דברי רבנו יוסף חיים. אומר מור אבי, אתה רוצה לעשות 5 בחינות? תדבר אבל דיבור נכון. הן הם יודו ויברכו וישוררו ויפארו. אני יכול להבין? כי אין המשכיות לוישוררו את. וישוררו ל, אבל לא את. מאיפה הראיה? הברכה של ההלל. אנחנו מברכים יהללוך, אומרים את כל הנוסח הזה. יהללוך השם לכל מעשיך. כולם ידעו ויברכו ושמעו ויפארו את שם כבודיך. כי לך טוב להודות שלך אומר, ברוך אתה השם ילכו ותשבחות. שם לא כתוב וישוררו. למה שם אין 5 בחינות? אני מקבל את דברי רבנו יוסף חיים. אתה רוצה לומר 5 בחינות? תקדים את מילת וישוררו, תבליע אותה בין יודו ויברכו. העיקר שלא יהיה וישוררו בסוף, שהמשמעות לא באה לידי ביטוי. איך תאמר וישוררו את? לכן מי שרוצה לומר וישוררו, שיקדים את המילה הזו לפני המילה האחרונה, ואז הכל על מקומו בשלום. אנחנו נוהגים לדלג על המילה וישוררו, כמו הנוסח של ברכת יהללוך, לא אומרים בכלל את מילת וישוררו, אלא אומרים ויפארו את שמך. זה עברית, זה הנוסח המתמשך מהמילה ויפארו את שמך מלכנו תמיד. אגב, אני אומר לכם פה איזה חידוש יפה. ואילו פינו מלא שירה קיים וכו' וכו', אין אנחנו מספיקים להודות. כמה שנדבר זה כלום, 0. פתאום הן הם יודו ויברכו וישבחו. תחליט, לא אמרת שאנחנו לא יכולים להודות? מה אתה פתאום חוזר בך אומר כן הודעה? מסבירים את הדבר על פי משל. מלך אחד היה לו אהוב יהודי. האהוב הזה היו הרבה מדברים עליו לשון הרע, מקטרגים עליו. והמשנה למלך שטן עומד על ימינו של המלך, כל שני וחמישי מביא איזה דיבה רעה. המלך כל הזמן מכניס בזו מוציא בזו, לא שם לב. יום אחד אומר לו המשנה למלך, אדוני, אתה לא שם לב לדיבור שלנו? בוא נעשה ניסיון. אתה רוצה לראות אם הוא מנצל את התפקיד שלו להנאתו, או שהוא אוהב אותך. איך נדע? איך נדע אם הוא אוהב אותך? תזמין אצלו, תגיד לו מסיבת הפתעה. למלכה יש יום הולדת, מסיבת הפתעה. שיכין לך בבית. טוב, אין בעיה. יש לו גינה יפה. הזמין את כל גדולי המלכות, הזמין איזה קייטרינג ככה להלל ולשבח, איזה תזמורת מורכבת מגרוזינים, בוכרים, פרסים, עיראקים, עשה סלטה כזו, ברוך השם יצא משהו מוצלח. בקיצור, המלך היה מבסוט, והשטן על ימינו. אומר לו המלך, תראה איזה כבוד עשה לי היהודי, מה יש לך עוד לדבר עליו? אומר, אדוני, תסתכל על הפנים שלו, פנים 9 באב. הוא בזבז עליך 100,000 שקל, תראה איך הוא מצטער. באמת נכון, הפנים שלו עצובות. מי יודע, אולי הילד שלו חולה, אולי יש לו איזו בשורה לא טובה אחרת. מי אמר שזה בגללי? אומר, אדוני, בוא נעשה עוד ניסיון. בסיום הערב תאמר לו, היה מאוד יפה, מאוד מוצלח. אני רוצה העתק של זה, עוד חודש לנסיך הכתר, יורש העצר, יש יום הולדת. רוצה עוד הפעם, אבל הפעם על חשבוני. כמה שיעלה אני משלם. כך עשה המלך. סוף הארוחה,
קורא לו המלך, היה מאוד יפה, אני מודה לך, לוחץ לו יד, אין מה לדבר, הכל היה 100%. יש לי בקשה, ברוב שנהניתי, כמה עלה לך? ערב כזה בדיוק כדמותו כצלמו, אני רוצה עוד חודש, יום הולדת של נסיך הכתר. כבוד גדול בשבילי אדוני, לא צריך כסף, לא, הפעם אני רוצה על חשבוני. אמר לו 100,000 שקל, הוציא צ'ק, נתן לו 100,000 שקל, מסר בידו, באמת עוד חודש, עשה לו אותה ארוחה, אולי קצת יותר טוב אפילו, הצליח לשפר, והוא מסתובב כמו איזה תרנגול ההודי הזה, הטווס, ככה מתנפח, מבסוט. אומר לו המשנה למלך, תסתכל אדוני איך הוא שמח, פעם זה היה על חשבונו, עכשיו זה על חשבונך. אז הוא היה עצוב, היום על הכיסח בו, מה יש? שמח. המלך הרגיש, הוא צודק. נגמרה הארוחה, המלך לא רצה להפוך, נגמרה הארוחה, ציווה המלך על 2 שוטרים, קחו אותו ישר לבית הסוהר. זה לא הבין מה קרה, אבל שתק, קיבל עליו את הדין. בבוקר הביאו אותו לפני המלך, והמלך חמד זעם, ככה חשבתי שאתה חבר שלי, חשבתי אתה אוהב אותי, ככה אתה מנצל אותי, ככה, שפך עליו אש וגופרית. היהודי שותק. סיים המלך, נו מה יש לך לומר? אדוני, אני לא יודע, מה פשעי ומה חטאתי? אבל כן, בסעודה הראשונה היית עצוב, בסעודה השנייה היית שמח, לא מפני שההוא היה על חשבונך וזה על חשבוני. אמר לא אדוני, סעודה הראשונה, אתה לא אמרת לי מה אתה רוצה. כמה שהשתדלתי והתאמצתי, הייתי בטוח מגיע לך יותר. זה לא מספיק. צריך לתת לך עוד. מה שעשיתי, המעטתי ממה שמגיע וראוי לך. סעודה השנייה, זה מה שהזמנת, זה מה שקיבלת. אני לא יכול לעבור ממה שאתה הזמנת. זה המשל. הנמשל, אילו פינו הפה שלנו ולשוננו ורגלינו קלות כאיילות, אין אנחנו מספיקים. מה נוכל, מה נעשה לפני בורא עולם. אבל על כן איברים שפילגת בנו, הם יודו, זה מה יש, אין משהו אחר. תביא לי איזה כלי אחר להשתמש, אין לי כלי. זה מה יש, ועל פי זה אני משתמש. יודו ויברכו וישבחו. רבי חנינא בן עקשיא אומר, על זה אין שאלות, נכון? רצה הקדוש ברוך הוא לקודש ישראל. לפיכך הרבה להם תורה ומצוות כנאמר. אדוני חפץ למען צדקו יגדיל